כשהרוח נושבת ומפיצה את הזרעים לכל עבר, הזרע שנקלט הוא הזרע שישרוד ויצמח מחדש. זהו סיפורה של יהדות בבל, שתחילתו בגלות וחורבן וסופו בצמיחה והתחדשות. בשנת 597 לפני הספירה, נבוכדנצר מלך בבל כובש את ירושלים ומגלה את עילית העם עם המלך יהויכין לבבל. אלפי משפחות מגיעות לבבל בתום מסע ארוך. ארץ רחוקה, תרבות זרה, דת אחרת. בשנת 586 לפני הספירה הוא כובש שוב את ירושלים ומחריב את בית המקדש. הנביא יחזקאל, נביא הזעם והגאולה, מוכיח את הגולים על חטאיהם, אך גם דואג לנחם אותם ולנבא את שיבתם למולדת ואת בניין בית המקדש. יהודי בבל שגשגו ופרחו ושמרו על המורשת הרוחנית של עם ישראל. בשנת 539 לפני הספירה משתלט כורש, מלך פרס, על בבל וארץ ישראל. הוא מפרסם את הצהרת כורש ומאפשר ליהודי בבל לשוב לארץ ישראל, לבנות את בית המקדש השני ולהפיץ את תורת ישראל בהנהגת עזרא הסופר. אחרי חורבן בית שני על ידי הרומאים, קולטת הקהילה היהודית בבבל פליטים יהודים נוספים, ובמשך למעלה מאלף שנה הופכת בבל לבית לאומי ורוחני לעם ישראל, באמצעות הישיבות הגדולות נהר דעה, סורה ופומבדיטה. פאר יצירתם הרוחנית היא התלמוד הבבלי, ששימש מורה הלכה לכל קהילות ישראל עד ימינו. אבל ההיסטוריה מלמדת שאחרי כל שיא מגיע שפל. בשנת 1401 משמיד המלך המונגולי טימורלנג את בגדד והורג את כל תושביה, ובהם יהודים רבים. הוא גודע את תור הזהב של יהדות בבל, אבל לא את הרוח שהיא מסמלת. במחצית השנייה של המאה ה-18, בריטניה משתלטת על נתיבי המסחר בין הלבנט, אירופה, לבין המזרח הרחוק. מעמד היהודים מתעצם שוב, והם משתלבים בפריחה הכלכלית והתרבותית ששטפה את עיראק. במאה ה-19, ההגירה היהודית לעיראק התעצמה. יהודי בגדד שולטים במסחר המקומי והבינלאומי, ונפתחים עשרות בתי ספר מודרניים שהכשירו את יהודי עיראק למקצועות כמו מסחר בינלאומי, בנקאות, הנדסה, רפואה, משפטים, חינוך ופקידות. בשנת 1921, כשעיראק הופכת למדינה ערבית מוסלמית תחת מנדט בריטי, מתהדק הקשר של הקהילה היהודית המשכילה עם השלטונות. אבל לרוע המזל, בשנת 1932 מסתיים המנדט הבריטי על עיראק והיא הופכת למדינה עצמאית. הכוחות הלאומניים המבקשים לדחוק את היהודים מעמדות ההשפעה במדינה מתחזקים ומשתפים פעולה עם המפלגה הנאצית בגרמניה. בהפגנות, בכרוזים ובעיתונות מתפרסמת הסתה גלויה נגד היהודים. ב-1 ביוני 1941, כשהקהילה היהודית חוגגת את חג השבועות, מתאסף המון מוסלמי, ויחד עם חיילים ושוטרים הם מתנפלים על היהודים ברחובות הראשיים, בסמטאות ובבתים. בשני ימי החג נרצחו 148 יהודים, מאות נפצעו, ורכוש יהודי רב נבזז והושמד. הפוגרום הקשה, שידוע בשמו הפרהוד, זעזע את הקהילה היהודית בעיראק, וניפץ את חלום הדו-קיום במדינה החדשה שהבטיחה להם שוויון.
ובפשע ורם רשע. הקהילה, ובעיקר צעיריה, חיפשו פתרון למצוקתם, ומצאו אותו או בהצטרפות לתנועה הציונית שהציעה עלייה לארץ ישראל, או בהצטרפות למפלגה הקומוניסטית שדגלה בשוויון ודמוקרטיה. שניהם היו אסורים על ידי השלטונות והתנהלו במחתרת. אלה גם אלה שילמו על אמונתם ברדיפות, בעינויים, מאסר ואף במוות בתלייה. שנאת השלטונות והאוכלוסייה המוסלמית ליהודים בעיראק מגיעה לשיאה עם ההכרזה על הקמת מדינת ישראל ותבוסת מדינות ערב. מוכרז ממשל צבאי, נקבעים עונשים חמורים למי שיואשם בפעילות ציונית או קומוניסטית, ויציאת יהודים מעיראק נאסרת. בעקבות הפרהוד מבינים ראשי היישוב בארץ שחיי היהודים בעיראק בסכנה גדולה, ומחליטים שצריך להעלות את כולם לארץ ישראל. סוכנים מוסווים, שליחים, נשלחים מארץ ישראל ומקימים תנועה ציונית במחתרת. הם משיגים נשק, מלמדים עברית, בונים סליקים ומארגנים נתיבי הברחה. בין השנים 1942 ו-1950 מצליחה תנועת החלוץ המחתרתית, שנקראה התנועה, להבריח לארץ בדרכים שונות כ-13,000 יהודים. השלטונות העיראקיים רודפים את חברי התנועה. אלו שנתפסים מעונים באכזריות. שניים מוצאים להורג בתלייה. ב-23 בספטמבר 1948 נתלה לעיני בני משפחתו שפיק עדס, איש עסקים יהודי, בכיכר מרכזית מול ביתו בבסרה, במשפט מבוים שבו הואשם בסיוע למדינת ישראל. אלפי צופים נלהבים מכל רחבי עיראק הגיעו לחזות בביצוע גזר הדין. נוכח הבריחה הגדולה של היהודים, מחוקקת עיראק במרס 1950 חוק המתיר ליהודים לעזוב את המדינה אם יוותרו על נתינותם העיראקית ועל רכושם. ובזאת ניתן האות לפתיחת מבצע עזרה ונחמיה להצלת יהודי עיראק. בהנהגת שליח העלייה מרדכי בן פורת, ובתיווכו של שלמה הלל שהגיע לעיראק במסווה של נציג חברת תעופה, מתנהל מסע ומתן עם ראש ממשלת עיראק, וכמעט כל חברי הקהילה היהודית מוטסים לישראל במשך כשנה וחצי. כ-110,000 יהודים שוויתרו על כל הונם ורכושם כדי לחזור לציון ולסיים 2,500 שנות גלות. המציאות שקיבלה את פניהם הייתה קשה. מדינת ישראל הצעירה התקשתה בקליטת העלייה ההמונית. מלחמת העצמאות שגבתה מחיר עצום גרמה למשבר כלכלי עמוק, והממשלה נאלצת להנהיג משטר של קיצוב. בזכות השכלתם והניסיון הרב שרכשו במוסדות השלטון בעיראק, מצליחים העולים החדשים לשרוד את תקופת הצנע הקשה ומשתלבים במהירות במוסדות השלטון, החינוך, הכספים והמקצועות החופשיים של מדינת ישראל המתגבשת. מרכז מורשת יהדות בבל הוקם בשנת 1973 באור יהודה כדי לתעד, לשמר ולהפיץ את ההיסטוריה והתרבות של הקהילה היהודית הבבלית, ולהבטיח שהיא תישאר לנצח חלק מהנרטיב העתידי של העם היהודי.